הלבבות, קצת צריך להתחזק. לפעמים אדם מרגיש ש... מה יהיה? הקרקע נשמטת לו מתחת לרגליים. מה יהיה? תגיד לי, זה לא עוזר, זה לא עוזר, ההוא לא הולך. במיוחד עם התקשורת שמלבה לנו את, את הפחדים. הרי אם לא, התקשורת מפחידה כל הזמן. אם לא תפחיד, אז יהיה משעמם. אז הוא רוצה לעשות קצת, קצת צבע, אז מה היא עושה? מתעללת בנו. מפחידה אנשים. יגייסו, ויקצצו, ולא יהיה, ומה יהיה, וכו' וכו'. דרך אגב, מישהו בא, אמר לי שהוא שמע איזו הרצאה של רב חשוב, שאומר שפשוט מחנכים את הילדים לחליל הכפירה. אנחנו לא צריכים להם כסף, לא ייתנו לנו אוכל, שונאים אותנו, ויצרו לנו וכו'. והילד גדל על זה ש... באמת, אם לא ייתנו לנו תקציבים, ולא יהיה זה, ויצרו לנו, ואנחנו נחיה בדוחק, ונברח מהארץ וכו'. כאילו שאין בורא חלילה בורא לעולם, והעולם מתנהל על פי פוליטיקאים שם בירושלים. הילד ככה גודל, הוא שמע, זה רגע, זה הבחירות, הוא ניצח, הוא ניצח, זה בממשלה, זה לא בממשלה. זה ודאי וודאי שלא נכון, לא על זה חונכנו, לא על זה גודלנו, גדלנו. עד רבה, תמיד חינכו אותנו לדעת שאדם, כל מה ש... כל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. כל מה שקורה איתנו בעולם, אין שום מעצור מהשם מלהושיע בן רב בן מאה. ולצערנו הרב, זה כבר מטושטש, זה מתחיל להיות מטושטש. אנחנו תולים ביטחוננו בדברים אחרים חוץ מהקדוש ברוך הוא. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדבר. אז אני רוצה לחזור איתכם שוב פעם, על משהו שכבר למדנו. אבל תמיד טוב לחזור על דברים ולהתחזק בהם. אומר חובת הלבבות, מהות הביטחון, בפרק ראשון. מהות מידת הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח, שיהיה ליבו סמוך על מי שבטח עליו, שיעשה הטוב והנכון לו בעניין אשר יבטח עליו, כפי יכולתו ודעתו במה שמפיק טובתו. זאת אומרת, זה מה שאמר רבי עקיבא, לעולם ירגיל אדם עצמו לומר, כל מן דעביד רחמנא לטב אביד. יש שני סוגים של ביטחון. יש ביטחון לעתיד, ויש ביטחון על ההווה ועל העבר. מה זה ביטחון על העתיד? זה ביטחון שיהיה בסדר. שגם אם נראה לנו שקשה וכו', יהיה בסדר. זה בוטח בהשם. ברוך הגבר אשר יפתח בהשם, היה השם יפתחו, והיקט שלו עץ לטול מים, אשר פריו ייתן בעיתו ועלה הוא לא ייבול. זה הגבר אשר יפתח בהשם. מה יהיה איתו אותו גבר שיפתח בהשם? הוא כעץ שתול על מים, כעץ שתול על מים שכל הזמן לא יירא מיום חם, או בשנת בצורת לא יירא ולא ימיש מעשות פרי. כך אומר הנביא. מה הפשט של הדברים? שאדם, גבר אשר יפתח בהשם, למה זה גבר? איזה הוא גיבור? כובש נצרות. כי יש יצר רע גדול על זה. יש יצר רע גדול. הטבע האדם הוא לסמוך על עצמו. אם אני לא אעשה, כמו שאמר המשנה באבות, אם אין אני לי מי לי, כן? אבל זה, אם אין אני לי מי לי, מה הכוונה? בענייני תורה, בדברי תורה. אם אין אני לי, מי לי? אם אדם לא יעשה לעצמו, אם אדם לא ילך ללמד תורה, מי ילמד בשבילך? אם אדם לא יגיע לבית המדרש, מי ילמד בשבילו? זה אם אין אני לי מי לי. אבל לגבי ענייני עולם הזה, אדרבה. הבוטח בהשם יסוגיו. מה הכוונה יסוגיו? הוא יהיה שמור מכל משמר. זה נקודה אחת של בוטח בהשם. לכוונה היא לפתוח על העתיד. שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא איתנו ותמיד עוזר לנו. ויש ביטחון על ההווה. שמה שקורה איתנו זה הכי טוב בשבילנו. וזה לפעמים קצת מתפקשש לנו, לצערנו. זה כמובן לא חוכמה גדולה להיות בוטח שהכל זורם. יש ימים, העבר יהיה, אתה קם בבוקר, הכל סוכר. גם אם נסו להצבן אותך היום, לא יצליחו. הכל הולך, הכל הולך. אתה קם בבוקר, אשתך מחייכת. אתם לא נשואים פה. נשואי? זה לא קורה כל בוקר. הילדים שיהיו בריאים, וקם בבוקר, ואתה הולך לתפילה, ובדיוק הגעת בזמן, ויש לך שקט, אף אחד לא מתפלל לידך בקול רם ומפריע. אתה מגיע לכל, לכל מובן, ופתאום מגיע לך הצ'ק שבדיוק חיכית לו, והכסף, ו... איזה יופי, ופתאום אתה בודק בבנק ויש לך איזה כסף ככה בשפע. יש ימים טובים. זה לא חוכמה גדולה להגיד באותו יום, השתבח שמול העד, השתבח שמול... אתם מכירים את החבר'ה האלה, אני אוהב אותם.
השתבח שמולד, לך תתעסק איתו עכשיו, תתן לו איזה סתירה, תראה מה זה השתבח שמולד, יסמים לך השתבח שמולד. איפה הקדוש ברוך הוא נעלם, חביבי, רק אל תתעסק איתי. שיוברים, קראו את הצדיקים האלה ש... אתה יודע, מעולם התחתון, לא מעולם העליון, מעולם התחתון. כל בידי שמיים, זורק לך משפטים, זורק לך זה, רק מישהו יתעסק איתו. אני אראה לו מה זה, הבא להורגך השם לו. פתאום הוא אומר לך פסוקים, למה מותר להרוג אותו, למה מותר להשמיד אותו, למה מותר לחסל אותו. איפה הקדוש ברוך הוא? איפה נעלם לך? לא, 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 זה כבר עבר. אז החוכמה העיקרית, ואמרתי את זה, אני אומר את זה גם, אני אומר את זה לעצמי, משנן את זה לעצמי. אם אדם חושב שהחיים שלו יעברו עליו ככה כמו דבש, והוא ידבק באמונה ויגיד כל היום, אוי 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 אוי, השתבח שמו לעד, השתבח שמו לעד, וככה זה יעבוד כל החיים, הוא טועה. וצפויות לו הרבה אכזבות. למה אכזבות? כי הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם שאדם צריך לעבוד כדי להגיע לדרגות. אין כזה דבר שאדם יגיע לדרגה בלי שהוא עובד עליה. כדי שאדם יגיע לדבר מסוים בחיים שלו, הוא חייב לעבוד. וככל שאתה עובד יותר, המדרגה שלך גבוהה יותר. אני מסתכל על עצמי, כן? גם באמונה, גם בדרגות של אמונה. היו לי דברים בחיים שעברתי, ניסיונות לא קלים. כשאתה עובר את הניסיון, אתה אומר לעצמך, וואו, כמה זה קשה, אבל עובר, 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 עובר. ואז אתה אומר לעצמך, וואו, יופי, עברתי שלב בחיים. עברתי ניסיון, עברתי שלב בחיים. ואתה אומר, זהו, גמרנו, את הנקודה הזו כבר סיימתי. ממשיך הלאה, ואז אתה רואה פתאום. זה לא, חוזר עוד פעם. והניסיון יותר קשה. יותר קשה ממה שהיה. ואז אתה אומר לעצמך, ריבונו של עולם, כבר עברתי משהו בחיים, אתה מביא אותי עוד פעם לניסיון כזה? התשובה היא, אדם שמתקדם, הולך במעלות התורה, מתקדם ומתקדם, בכל מצב, כמו הבעלי תשובה. בעלי תשובה, בתחילת הדרך, אורות. אורות, מה זה אורות? ניסים ונפלאות. והוא בא אליי, מספר לי בהתלהבות, אומר לי, הרב, תדע לך שהיום כאב לי הראש, הוא מספר לי את זה בשיעור, כאב לי הראש, ואמרתי, אני אקח כדור, לא אקח כדור, ואז אמרתי לקדוש ברוך הוא, מה אני צריך כדור? ריבונו של עולם, אתה הרופא האמיתי של העולם, אתה תרפא אותי, תוך 5 דקות עבור לו הכאב ראש. 5 דקות עבור לו הכאב ראש. עכשיו, תפגוש אותו אחרי 15 שנה, שיתחזק ברוך השם, והתקדם, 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 הוא כבר לוקח כדור, הוא כבר, איפה התפילה שהייתה לך לפני 15 שנים כשחזרת בתשובה? היצר כל כך חזק, שבהתחלה את ההתקדמות שלך זה להתפלל לקדוש ברוך הוא בפעם ראשונה. ואחרי זה, היצר מתגבר, עם הזמן הוא מתגבר, זה לא אותו יצר הקטן שהיה לך בהתחלה. הקדוש ברוך הוא בהתחלה לא נותן לו לכסח אותך. אבל אחרי זה זה גודל. אבל מתי המבחן האמיתי של ביטחון בהשם? גם כשאדם קשה לו, גם כשאדם לא הולך לו, גם כשאדם לכאורה דורש משהו, מבקש משהו, ורואה שהקדוש ברוך הוא לא נותן לו. שם אנשים בלי ילדים. אחד בא לי מסכן, אמר לי שבוע שעבר, שהלך לרופא, איזה משפט, אני ממש הצטערתי בשבילו. הלך לרופא, אמר לו הרופא, לפי כל התוצאות, אתה לא תהיה אבא. במילים האלה, לפי כל התוצאות שיש לי פה לפניי, אתה לא תהיה אבא. כן? והוא בוכה דמעות, הוא אומר, מה חטאי, מה פשעי, מה עשה, מה חטאתי ומה פשעתי. אז קודם כל, אתם כבר יודעים, ודאי וודאי, שחס ושלום, חס ושלום, חס ושלום, נאמין למה שהרופא אומר. הגמרא אומרת, מסכת שבת, ורפא ירפא, מכאן שניתנה רשות לרופא לרפות. ניתנה לו רשות לרפות, אין לו רשות לייאש. הרופא, התפקיד שלך, זה לרפות. מה זה לרפות? רבו חולה, תבדוק, תאבחן אותו, תן לו תרופה. אל תבוא, תגיד, תייאש אותו. אחי, אתה תחת אלוהים, אתה נמצא תחת הקדוש ברוך הוא? חס ושלום. אין מעצור מהשם מלהושיע בן רב בן מעט. זה תכונה של יהודי. ולצערנו הרב, לקחנו עכשיו תכונות והתערבו בגרועים ולמדו במעשיהם. יהודים מדורי דורות, תקחו מרוקאי, מדור הישן. ראיתי יהודי כזה צדיק, מרוקאי מבוגר. נולד במרוקו, גדל במרוקו, התחתן במרוקו, הגיע לארץ. ואפילו אני לא יודע אם הוא יודע לקרוא, לא נראה לי שהוא יודע לקרוא וכתוב. אבל יש לו אמונה תמימה, גם אם 100 רופאים, אשתו הייתה בבית חולים, עליה שלום, עמדה להיפטר מן העולם. הרופאים אומרים, עברה אירוע מוחי, אין סיכוי, המצב, אף. ואתה רואה אותו בכלל לא מייחס חשיבות לרופאים.
הוא בטוח שאשתו קמה מהמיטה הולכת לזה, למה? התפלל, היה בקבר של בבא סאלי, התקבל, הלך לרבי שמעון, הלך לרבי מאיר. אני רואה בזה התגלמותו של יהודי. כשיהודי, כמו שאומרת הגמרא, רב אפילו חרב חדה מונחת על צווארו של אדם, אל יתייאש מן הרחמים. כך מקובלנו מבית אבא, כך אמר חזקיהו מלך יהודה. כך מקובלנו מבית אבא. יהודי יודע שיש לו את הקדוש ברוך הוא. הוא לא מתרגש ממה שאומרים לו אנשים. גם מבחינה כלכלית וגם מבחינה בריאותית וגם מבחינה חברתית. או אפילו בעיות במשפחה. בן אדם אומר לי, יש לי בעיה קשה עם הגיסים, הם רבים ביניהם. אז אמרתי, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יעזור, תתפלל אליו, תפתח בו, הוא יעזור לך. אומר לי, מה, גם בזה הוא יכול לעזור? שהם יסתדרו ביניהם? יהודי נולד וגדל על זה שבורא עולם נמצא איתו כל הזמן. ואין מעצור מהשם מלהושיע בן רב בן מעט. זה היה הדור הקודם. אנחנו לצערי מהרב חשופים לתקשורת. כל חדשות שיש, איראן התחמשה בנשק, אני יודע, גרעיני. ואלו, ויש להם כך, ואינטיפאדה מספר 3, וזה זה כך וכך. מה זה מחלחל לאדם? תיזהר, תפחד. אוי ואבוי, מה שיקרה. חיזבאללה, אני יודע, יש לו 100,000 טילים. והוא חמאס, יש לו גם כן 30,000 טילים. אדם באופן טבעי, איפה הקדוש ברוך הוא נעלם מהחדשות? והיית פעם שדרן חדשות שבא ואומר, תשמעו רבותי היקרים, יש לחיזבאללה 100,000 טילים, אבל הקדוש ברוך הוא יכול חרבם בליבם תבוא, כשתותם תשברנה. כמו הם מסכנים בפתח תקווה. רצו לפוצץ איזה מישהו, ככה סיפרו לי. פוצץ להם המטען בתוך האוטו. הלכו לפוצץ איזה, כנראה לקדש שם שמיים. כמו שתמימי, יש אנשים כאלה תמימים, הוא צעק, שמע ישראל, השם עליון, השם אחד. איזה קידוש השם. זה לא קידוש השם. הוא הולך פוצץ אנשים, מסכן. ממש התקיים בו הפסוק, חרבם בליבם תבוא, כשתודם תשברנה. הוא בא כנראה חייג בטעות בטלפון, לא יודע מה קרה, שם התפוצץ לו הכל בפנים. אז גם כן, הקדוש ברוך הוא, אם אדם היה בקריין חדשות, היה בא ואומר, רבותיי, תשמעו, יש טילים, 100,000 טילים לחיזבאללה, נכון. אבל אין מעצור מהשם מלהושיע בן רב בן מעט. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות ולפוצץ להם את כל הטילים במקום שלהם. ומי למדנו את זה, רבותיי יקרים? חזקיהו מלך יהודה. חזקיהו מלך יהודה עליו השלום, איזה צדיק, איזה ענב. אבא שלו, עם ישראל עם אבא שלו היה במצב לא טוב. מלא רשעים. חזקיהו מלך יהודה הלך והחזיר את כולם בתשובה. קירב אותם לאביהם שבשמיים. ברוך השם, קרבו עם ישראל לקדוש ברוך הוא. למדו דיני טומאה וטהרה, למדו את כל ההלכות, התחילו ברוך השם לחזור בתשובה. ואז בא אליו סנחריב. סנחריב, וואי וואי וואי, מלך אשור, איזה גיבור חי. היו לו כל כך הרבה חיילים שאמרו חז"ל, אם כל אחד מהם היה יורק, יורק על ירושלים, ירושלים כמה זה ירושלים? קטנטנה, העיר העתיקה, מה יש שם? היה הרבה. אם היה כל אחד מהחיילים של סנחריב, היה בא רק יורק, היום היו מטביעים את ירושלים. מעל מיליון חיילים היה לסנחריב. מה אמרו לו? אמרו לו, נו, באו השרים, אמרו לו, בוא נתקס עצה, איך זה? אמר, אין עצה ואין תבונה, רק ללמוד תורה. אני הולך לישון, והקדוש ברוך הוא יעלים אותה מהעולם. יעלים אותה מן העולם. וכך עשה הקדוש ברוך הוא. אבל מכוח מה זה בא? מכוח המעשים טובים שהיו לו ביד. הוא ידע עם ישראל במצב טוב. עם ישראל לומדים תורה, עם ישראל חוזרים בתשובה, עם ישראל מתחזקים, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרו. אז זה הנקודה, אני חוזר לנקודה שהתחלתי בה, רבותיי. ביטחון בהשם מתחלק לשני דברים. א', עתיד מצוין. מה יהיה? יהיה בעזרת השם מצוין. למה? כבר הנביא הבטיח. הנביא הבטיח ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה השם מבטחו, והיה כעץ שתול על מים. איך הלשון של הפסוק? אני לא זוכר, תמיד אני שוכח את הלשון של הפסוק. והיה כעץ שתול על מים. איך? ואל יובל ישלח שרשיו, לא ירא מיום חם. איך? ולא ימיש מעשות פרי. לא ימיש מעשות פרי. זה הגבר, מה הפשט של הפסוק? הפשט של הפסוק, לפעמים, כשאדם נחלש קצת, וזה טבעי, גם באמונה. אם לא למדתם אמונה היום, אם לא למדתם אמונה אתמול, אם לא דיברתם על אמונה שלשום, נחלשתם. כולל אותי כמובן. אדם נחלש. זה דבר שאוכל כל כך הרבה, העולם מעלים ממך את האמונה. מעלים ממך את הקדוש ברוך הוא.
העולם זה מלשון העלם, שהוא כל תפקידו של העולם זה אפילו אם הילד עושה בעיות, האבא עושה, הבעל עושה בעיות, האישה עושה בעיות, החברים, השכנים, לא משנה, כל אדם במקום שלו, הקדוש ברוך הוא כביכול נעלם שם. אתה לא רואה את הקדוש ברוך הוא בפנים. את מי אתה רואה שם? את האדם. כל העולם כולו בא להתשתש מאיתנו את מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. והניסיון שלנו זה לראות מתוך זה, מתוך העולם הזה, לראות שאין עוד מלבדו. וזו הסגולה של רב חיים מוולוז'ין. שאדם יאמין באמונה שלמה שאין כוח בעולם. שום כוח בעולם מבלעדי הקדוש ברוך הוא. אין יכולת לאף אחד להזיק אותך כי הוא זה. ממש כמלוא נימה. אין כוח לאף אדם בעולם להזיק את חברו. וגם אם הוא גנב כסף, אתן לכם, ראיתי גמרא מעניינת בסנהדרין. הגמרא אומרת על דיין שלא דן על דין לעמיתה של תורה. יש מצווה לשים שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שם הגמרא אומרת שדיין שלא דן דין אמת, לא דיו שמוציא כסף שלא כדין, אלא מטריח את הקדוש ברוך הוא להחזיר לו את הכסף בחזרה. מה הכוונה? הדיין באו אליו שניים. לקח שלא כדין כסף מאחד והעביר לשני. אז הוא היה לא בסדר. מסכן, זה הפסיד כסף. לקחו לו 10,000 שקל שלא היה מגיע לו שיקחו לו. מה אומרת הגמרא? הדיין הזה רשע. לא דיו שהוא לוקח כסף שלא כדין, הוא מטריח את הקדוש ברוך הוא להחזיר לו את ה-10,000 שקל האלה. מה למדנו מזה? זה דבר מדהים. לפעמים אדם גנבו לו, לקחו לו, או לא החזירו לו הלוואה. גזלו אותו, בקיצור. זה בהלוואות מאוד שכיח. אדם שחי באמונה. אדם לקח ממני הלוואה, שנים, מתעלם, לא מחזיר, כלום. בלעה אותו אדמה. חבר שלך כל 5 דקות טלפון, חג שמח, מה שלומך? מאז אין חגים, אין שבתות, אין כלום. נעלם הבן אדם, בלעה אותו אדמה. אז יש הרבה אנשים שיש להם טרוניה. מה הטרוניה שלהם? הוא אומר, תראה, אני קיימתי מצוות בוראי, נתתי לו הלוואה. עשיתי איתו חסד, עם כסף תלווה את עמי. ככה הקדוש ברוך הוא מחזיר לי? זה התודה הרבה שלי, מגיע לי? עשיתי חסד עם בן אדם. נכון שזה נראה לו פר? עזרתי לבן אדם, הקדוש ברוך הוא בא אליי. זה לא 100 שקל, 100 שקל כפרה. אבל זה סכומים. זה 10, זה 15, זה 30, 40, 1,000 שקל. היה חביבי, מה קרה לך? למה אתה לא מחזיר? עזוב אותו, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה לי את זה? אמר לי, תן לי, תן לו הלוואה. הקדוש ברוך הוא התביע בנו רחמים. התביע בנו רחמים, שנראה בן אדם בצרה, נרצה לעזור לו. כי אם לא, אוי ואבוי, אף אחד לא היה עוזר, לאף אחד. ימות לידו, לא עוזר לו, תלך, אתה וכל החברים שלך. הקדוש ברוך הוא התביע בנו רחמים. רחמים, לעזור לבן אדם שהוא במצוקה. בא בן אדם, הקדוש ברוך הוא אמר לי, תן לו הלוואה, נתת לו הלוואה, פתאום הוא לא מחזיר לך. ככה רוב בני אדם חושבים. אומרים, כבוד הרב, איזה כסף תלווה תמיד, אתה יודע כמה הלוואות נתתי לאנשים, לא החזירו לי, ולא רק שלא החזירו לי, כפויי טובה וכו'. מה התשובה רבותיי כאן? בואו נסתכל על זה לצד השני. ככה אני אומר לעצמי. מאז ועד אתה, יש לי מקרה אחד כואב קצת, שנתתי סכום כסף גדול לבן אדם, שיהיה בריא נסכן, אני לא יודע, אולי המצב שלו קשה, אבל כבר שנים על גבי שנים, הבן אדם נעלם, בלע אותו אדמה, לא מחזיר. אני אומר, ריבונו של עולם, באמת עשיתי את זה לשם שמיים, לעזור ליהודי במצוקה. ואז תפסתי את עצמי ואני אומר לעצמי, ריבונו של עולם, מאז ועד אתה, כמה הקדוש ברוך הוא רחם עליי ונתן לי פרנסה? כמה פרנסה הקדוש ברוך הוא רחם עליי? כל שבת נתן לי אוכל, כל חג נתן לי בגדים, נתן לי לילדים אוכל, נתן לי פרנסה כדי צורכי. מה אני אומר לקדוש ברוך הוא? נתת לי זה מובן מאליו, מי יודע? אם לא מה שקיבלתי מאז ועד אתה, כל מה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא מאז ועד אתה, בזכות זה שנתתי לו את ההלוואה. זאת אומרת, יכול להיות שזה שנתתי לו את הסכום כסף הזה הוא כבר חזר אליי. כי הקדוש ברוך הוא גלגל את זה שהוא יחזור אליי. זה חלק מהאמונה של יהודי שאין בחיים שלנו, בעולם שלנו, אין מציאות שזה הפקר. מישהו גנב ממך, הפסדת כסף. לא. מטריח את הקדוש ברוך הוא להחזיר לו את הכסף. מה הכוונה? אני פעם חשבתי שאם אדם גנבו לו, אז גנבו לו מסכן, הפסיד כסף, בגלגול הבא אולי יחזירו לו את זה. אבל הפסיד את הכסף. לא. הגמרא אומרת,
גם אם אדם יצא וגזלו אותו, הדיין הזה גזל אותו. גזל אותו על ידי שלקח ממנו ממון שלא כדין, והעביר אותו לאדם אחר, הקדוש ברוך הוא עכשיו תורח, והולך ומחזיר כסף לאותו אדם שלקחת ממנו. זאת אומרת, אין בעולם שום אחד שיכול להפסיד אותך ולקחת לך בלעדי רשות הקדוש ברוך הוא. ואם הוא לקח, משמיים כיוונו אותו לכך, כנראה זה לא שלך. וגם אם הוא לקח וזה בטוח שלך, תדע לך שזה יחזור לך, רק תפתח את העיניים. אדם לפעמים מפסיד בעסקה אחת $100,000, והוא אומר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, למה, נתתי מעשרות, נתתי צדקה. ואני אומר, רגע, מאז ועד עכשיו, כמה הרווחת? הוא אומר, ברוך השם, בסדר. מי אמר לך שבגלל ההפסד הזה, שהקדוש ברוך הוא לקח לך פה, נתן לך שם $300,000? אין בעולם שלנו שום דבר שקורה סתם. כשאנחנו אומרים אמונה, אמונה זה מילה כללית מאוד. אמונה, להאמין שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם, בורא את העולם, ברא את העולם, מנהיג את העולם. האמונה נכנסת, צריכה להיכנס גם לפרטים הקטנים. כל הכועס, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. יש אחד אומר לי, שמע, בסדר, אבל יש פעמים שצריך לכעוס. בצדק, מה זה בצדק? אדם בא הביתה, ליל שבת, נכנס הביתה, הופ, שבת שלום, שבת שלום בעלי, הפלטה לא בחשמל. וואו, עכשיו הוא מתחיל לעשות חשבון, מה? הפלטה לא בחשמל, זאת אומרת שאין דגים מרוקאים, ואין את העוף של הזה. מה קרה? שכחה, האישה שכחה להכניס את הפלטה. אומרת, שמע, פה אני חייב לחנך אותה, אני חייב להתעצבן עליה, אתה מבין? יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. למה, מסכן? למה הכעסן יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה? עכשיו זה ברור, למה? מה אתה כועס? אדם כועס כשמישהו אחר לא עמד בציפיות שלו. אתה ציפית ממישהו שיעשה משהו, ציפית ממנו שיעשה כך וכך, והוא לא עמד בציפיות שלך, והוא לא הביא לך את מה שציפית. אתה כועס, זה לא בסדר. עצור רגע. אתה אמרת שיש בורא לעולם, נכון? האם הבן אדם הזה שכח את הפלטה בגלל שהוא החליט לשכוח את הפלטה, או בגלל שהקדוש ברוך הוא מלך מלכי המלכים בכבודו בעצמו אמר לו, אל תכניס את הפלטה, כי מגיע לך עכשיו לאכול דג מרוקאי קר. מי אשם בזה? הקדוש ברוך הוא אשם. אז על מי אתה כועס? על הקדוש ברוך הוא? אתה כועס על הקדוש ברוך הוא? משהו לא בסדר אצלך? אדם שכועס באינסטינקט שלו, זה כשהוא לא מאמין לא שהוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא מאמין, ודאי. פה, אבל הקדוש ברוך הוא לא היה. בנקודה הזאת של הפלטה, הקדוש ברוך הוא לא היה. לכן זה הדרך גם בנהגים. יש נהגים, השם ירחם ויציל. דקה אחת בן אדם מתעכב, מצפצף ומתחיל קלל, ומתחיל קל, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. למה יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה? כי הצדיק הזה, אלוהיו לא נגד עיניו. הוא בבוקר התפלל 18, אמר, ברוך אתה השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, לא אברהם ולא יצחק ולא יעקב, ואל הגדול, הגיבור והנורא. הוא דיבר, אבל הוא לא מאמין שבאמת הקדוש ברוך הוא מנהיג לו את החיים כל רגע ורגע. אין רגע בחיים שלנו שהקדוש ברוך הוא לא מלווה אותנו. אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן גזרו עליו מלמעלה. כל אדם שפוגע בנו איכשהו, מתי שהוא, מעת השם הייתה זאת, היא נפלט בעינינו. לפעמים זה נפלא מעינינו, אבל זה מעת השם. אם אתה חי באמונה, אדם הוא רגוע. וזה מה שאמר רבי עקיבא, כל מן דעביד רחמנה לתו עביד. אבל השאלה אם אנחנו יודעים שזה עביד רחמנה. אדם לפעמים חי בעולם, ריבונו של עולם, תפתח את העיניים, תראה את הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. מנהיג את העולם, כל רגע ורגע, כל שקל ושקל שנכנס לנו לכיס, זה בחשבון של הקדוש ברוך הוא, חשבון על האגורה, החשבון הכי נכון שיש בעולם. למה? כי הקדוש ברוך הוא זה שנתן לך את הכסף. אותו דבר, הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים. שאלה אותה מטרוניתא את רבי עקיבא, מה עושה הקדוש ברוך הוא מאז בריאת העולם? אמרה לו, מזווק זיווגים. למה דווקא מזווק זיווגים? אתם יודעים למה מזווק זיווגים? הרי יש הרבה דברים שהוא יכול שהוא לעשות חוץ מזווק זיווגים. ומה אם להיות מתווך בבתים? אתה תקנה את הבית הזה, אתה תקנה את הבית הזה וכו'. מזווק זיווגים. כי הקדוש ברוך הוא ידע שאם יש דבר שאדם יכול לעלות על דעתו שהייתה פה טעות, זה בזיווג. אדם מתחתן,
ואז ברוך השם, עולם כמנהגו נוהג, הכל פתאום הוא תופס את אשתו ככה, ואשתו ככה, ואומר, יא חביבי, איזה שידוכים הציעו לי. איזה, אתה יודע מה זה שידוכים הציעו לי. ודווקא זאתי נפלתי. זה דבר ראשון, דווקא על העגל הזה נפלתי. אז מה אומרת לעצמה? היית צריכה לפגוש, היית צריכה להתחתן עם מישהו אחר. מה הקדוש ברוך הוא בא ואומר? אני מזווג זיווגים. זה לא בטעות. אני זיווגתי לך אותו. אתה רואה שזה לא מסתדר? תבדוק את עצמך. תבדוק את עצמך. תראה משהו אצלך אולי לא בסדר. אני מזווג זיווגים. אותו דבר גם בכל מרחבי החיים שלנו. כשאדם רואה עכשיו שהבן שלו עושה בעיות, מה הוא מאשים את הילד? ילד בלגניסט. הילד בלגניסט, אתה קיבלת ילד שעושה בלגן, לוקח רטלין, לא לוקח רטלין. הילדים, אתה יודע, ההורים מתלוננים, איזה ילד, כפרת עוונות. אחד אמרתי לו, יש לך ילדים טובים? הוא אומר, כן, כולם על רטלין, בטח טובים. כל הילדים, ברוך השם, כל ילד נולד יותר מופרע מחברו. אז שאלתי אותו, תגיד לי, ואתה איך היית? אתה עלית על כולנה, אני הייתי יותר גרוע משלושתם. אז מה אתה מתלונן? מה אתה מתלונן? תפוח לא נפל רחוק מהעץ, קרוב מאוד לעץ נפל. מה אני רוצה לומר? לפעמים האמונה האמיתית נמדדת כשלא הולך, לא מסתגר לך. וגם כל מה שאנחנו אומרים, גם זו לטובה. לפעמים אתה לא מבין מה זה, למה זה גם זו לטובה. יש דברים בחיים, למי שמתבונן. יש הרבה אנשים כסוס, כמו סוס עיוור, רץ, רץ, אף פעם לא עוצר בחיים לראות מה הקדוש ברוך הוא עשה איתי. אתם יודעים מי זה האנשים האלה? אנשים עושים עבירות, השם ירחם, שיהיו בריאים, עושים עבירות. לאו דווקא, מה זה עבירות? זה יכול להיות, אתה יודע, זה לא אנשים אומרים עושה עבירות, זה יכול להיות גם אדם שהוא כביכול נחשב כצדיק, אבל הוא פוגע בחברים שלו, הוא חס ושלום גאוותן, או כעסן וכו'. ואחרי זה הוא בא ואומר, ריבונו של עולם, למה ככה? למה אין לי ילדים? למה אין לי פרנסה? למה אין בריאות? למה כך ולמה כך? זה אדם שאף פעם לא עצר להתבונן. לא עצר להתבונן. למה הקדוש ברוך הוא הביא לך את זה? הרי הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב כל אחד ואחד מאיתנו, ברוך השם, אוהב אותנו אהבה גדולה. אהבתי אתכם, אמר השם, כך אמר המלאכי, הנביא מלאכי. אהבתי אתכם, אמר השם, אהבתי אתכם. אהבה אינסופית הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. אז למה עשה לך ככה אם הוא כל כך אוהב אותך? מה התשובה? כי את אשר יאהב השם יוכיח, וכאב את בן ירצה. מה זה את אשר יאהב השם יוכיח? הקדוש ברוך הוא לפעמים רוצה לתקן את הבן אדם. אני לא ראיתי אף פעם בן אדם עשיר שבא לקבל ממני ברכה והרב תייעץ לי והרב זה. אף פעם. אף פעם. מתי הם באים אליי? זה מתי הם באים אליי? עסקים לא... כשמתחיל להיות בעיות. הרב, אני לא יודע מה קורה, תשמע, תן לי איזה תיקון, תן לי זה. ואז אני אומר לו, אתה לומד תורה נשמה שלי? ואני לא, תשמע, אני עסוק לאחרונה, לא היה לי זמן. אז תתחיל ללמוד תורה מותי. אם אתה לא רוצה שהקדוש ברוך הוא ימשיך לך עם, עם החבילות על הראש, תתחיל ללמוד תורה. תראו מה הקדוש ברוך הוא עשה עם הבן אדם הזה. זה, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אוהב אותו ורוצה בטובתו. אבל הבן אדם עגל לא לומד תורה. הוא חושב שהוא מלך העולם, לומר רץ, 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 עושה עסקים, נותן מעשרות, נותן הכל, לא לומד תורה. הקדוש ברוך הוא לא, הוא מנסה להעביר לו מסר, הוא לא מבין. מה הקדוש ברוך הוא חייב לעשות? לתת לו תיק, מכה קטנה, מכה קטנה. ואז הוא חייב להיכנס למוסך. והמוסך כבר יבדקו לו, יראו שהברקסים לא טובים, יחליפו לו גם את הברקסים. לפעמים בן אדם, תבין את המסר מהקדוש ברוך הוא, תעצור כל יום, תסתכל. מה קרה לי היום? אדם הפסיד כסף. לפעמים הלך לו דוד שמש. ראית פעם אדם שעובד, הלך לדוד שמש, הוא בא לרב, אומר לו, תגיד לי, הרב, הפסדתי היום 1,500 שקל דוד שמש. למה השם הביא לי את זה? הוא לוקח איזה צד, הלך, הלך כסף, יאללה, יבוא כסף מחר. זה לא נכון. אם הקדוש ברוך הוא עשה עליך משהו, תבדוק את עצמך, הקדוש ברוך הוא לא סתם מכה את האדם. וזה מה שאמר רבי עקיבא, כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד, כל מה שהשם עושה איתנו בחיים, זה לטובה. זה טוב אחד מושלם. רק לא תמיד אנחנו יודעים להעריך את זה. זה כמו הילד, יש אנשים מסכנים שהם חולים, יש להם מחלת נפש. יש איזה אחד, עובר, הוא קצת לא בסדר, הוא הולך, הוא עובר, הוא לוקח צדקה, אתה נותן לו צדקה, הוא פרצוף, עצבני. למה? מסכן, יש לו בעיה נפשית, לא מאשים אותו. אני ממשיך לתת לו, כי הוא מסכן, אני יודע שהוא מסכן. הוא כזה עושה, הוא פרצוף עצבני. אתה נותן לו משהו לאכול, עצבני. אתה נותן לו משהו לשתות, עצבני. זה אדם בעייתי.
זה הזכיר לי דרך בני אדם. הקדוש ברוך הוא מהיום, מהבוקר עד הערב, נותן לנו דברים טובים. אבל מה אנחנו מפרשים אותם? כדברים רעים. אדם עכשיו כואב לו הראש, מיד הוא מפרש את זה כדבר רע, והולך, לוקח כדור, עושה מה שעושה. אבל הוא לא רוצה לחשוב, זה לטובה. כי ודאי הקדוש ברוך הוא עשה את זה לטוב. רק מה, אנחנו בשכל הקטן שלנו, לא יודעים להבין שזה טוב. בקיצור, רבותי היקרים, אני חוזר למה שהתחלתי את השיעור. מהות הביטחון היא מנוחת הנפש הבוטח, שיהיה ליבו סמוך על מי שבטח עליו, שיעשה הטוב והנכון לו בעניין אשר יבטח עליו. הקדוש ברוך הוא טוב ומטיב, רוצה רק לעשות טוב לאדם. אז קודם כל לגבי העבר, מה שהקדוש ברוך הוא עשה לנו עד היום זה מצוין. יש בן אדם בא אליי ואמר לי, הוא היה דתי שהיה קטן, וצערנו התקלקל קצת, ירד מהדרך, ולאט לאט חזר, חזר לעצמו וחזר בגדול, חזר ממש בכל הכוח מה שנקרא. אז הוא אומר לי, הרב, כמה אני מצטער על מה שעשיתי טעויות, כמה אני בחר ממש, יש לו צער גדול על העבירות שהוא עשה פעם בעבר. ואני אומר, תשמע, נכון שזה לא בסדר העבירות שעשית, אבל תסתכל היום באיזה כוח אתה עובד את הקדוש ברוך הוא. מתוך הרע למדת את הטוב, מתוך כל העולם המזוהם הזה בחוץ למדת כמה התורה היא מתוקה. תסתכל על זה שהקדוש ברוך הוא אהב אותך, הוא נתן לך ליפול כי הוא רצה שמתוך זה אתה תלמד את הטוב ותעבוד בכל כוחך את הקדוש ברוך הוא. כי אין רע שבא מאת השם יתברך, אין רע שבא מהקדוש ברוך הוא. בגלל זה הרבה אוהבים את רבי נחמן מברסלב. למה הרבה ככה רצים אחרי זה? אז זהו, תמיד מחדיר, כל מאן דעביד רחמן, גם אם אדם עבר עבירה, אל תיכנס לייאוש. אל תיכנס לייאוש. צריך לדעת להבין את הדברים, כי יש כאלה, אתה יודע, בא בן אדם, השם הרחם, מתנהג כמו ברברי, אומר, זה רצון השם, זה רצון השם. עושה עבירות, אומר, זה רצון השם. איזה רצון השם, שוגע, איזה רצון השם. מתנהג כמו בן אדם. מה הכוונה? הכוונה היא אחרי שאדם עבר עבירה. אל תיכנס לעצמות, תגיד, השם, כמה קשה. נכון. הקדוש ברוך הוא באמת לא רוצה שנעשה עבירות, אבל תדע לך שהוא אוהב אותך ואוהב אותך אהבה גדולה, וכל עוד הנר דולק אפשר לתקן, ועד רבה, מקום שבעלי תשובה עומדים צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. יש כאלה אומרים מהריח הם לא יכולים לעמוד, אבל זה לא נכון. צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד בחמת הריח, אבל זה לא נכון. צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד, פשט הגמרא, שצדיק גמור לא יכול לעמוד מקום של בעלי תשובה. למה? זה טעם חטא וזה לא טעם חטא. הקדוש ברוך הוא לא מחפש אותנו בציציות, לא מחפש להקות את האדם. עד רבה ועד רבה, הקדוש ברוך הוא רוצה להטיב עם הבן אדם. חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. וזה אני אומר תמיד. אדם שאין בו ענווה לא יכול להגיע לאמונה, בחיים. אדם שאין בו ענווה, אדם עכשיו נניח רוצה להתחתן. והוא לא מקבל את מבוקשו. עכשיו יש באמת אנשים עם ניסיון מאוד קשה. אני לא מדבר איתכם על 23, 24, 25, 35, 40, 45, אבל אדם לא מתחתן, והוא תמיד, יש לו איזה זעם כלפי הקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, למה אתה לא נותן לי? אדם שיש בו גאווה לבוא ולהגיד לקדוש ברוך הוא, בונו של עולם, אני יודע שמגיע לי, וזה טוב לי, ואתה לא נותן לי, אדם כזה לא יכול להיות בליבו אמונה אף פעם. היסודות של האמונה בקדוש ברוך הוא זה לדעת שהקדוש ברוך הוא מבין יותר טוב מאיתנו מה טוב בשבילנו. יותר טוב מאיתנו מה טוב בשבילנו. אדם רוצה לחפש דירה הרבה שנים, ולא מצליח לקנות מסכן, קשה לו. הוא באמת מנסה, הקדוש ברוך הוא לא נותן, אז מה הוא אומר? מה זה? הוא קנה, זה קנה, ולמה אני לא? זה התחתן, למה אני לא? זה יש לו ילדים, למה אני לא? תעצור מותק שלי, תירגע חביבי, תירגע. קודם כל תבין, אתה לא מבין כמו הקדוש ברוך הוא. אתה יודע, לפעמים יש לי מצבים, אני חושב הרבה. מה זאת אומרת? חושב על החיים, חושב על דברים, חושב על השקפה, חושב על דברים. אני אומר לעצמי, כמה השכל שלנו קטן מלהבין. אתה עושה דבר, אתה מצפה לקבל אותו. ואתה לא מקבל אותו ואתה מתאכזב, ופתאום אחרי כמה שנים אתה אומר, וואו, כמה הקדוש ברוך הוא ריחם עליי שלא נתן לי את אותו דבר. סיפרתי לכם, פה לפני יביע עומר רציתי לסגור על מקום, 80 מטר היה המקום, 80 מטר. הוא סגר איתי הכל,
הכל, סגרנו את כל הפרטים, שכירות, כסף, כמה, מי בונה, מה בונה, מה עושה, מה לא עושה. באותו לילה פתאום, לפני שבאנו לסגור חוזה, כבר אמרתי לעורך דין, תכין את החוזה. מתקשר אליי, אומר לי, אשתו, מתקשרת לה, מבוטל, לא רוצים את העסקה, לא רוצים כלום. ואז חיפשתי המון זמן מקום לפתוח, המון זמן. והיה לי אכזבה בלב, ריבונו של עולם. למה ככה? למה? עכשיו בוא נשאל את עצמי, בוא נבחן רגע את מה שקרה פה. אני אמרתי למה? כי חשבתי לעצמי שזה טוב בשבילי. למה אתה הקדוש ברוך הוא מנעת את זה ממני? הרי זה טוב בשבילי, כביכול, ואני יודע שזה טוב בשבילי. למה אתה מונע את הטוב בשבילי? זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא יודע שזה טוב והוא מונע ממני? או שהקדוש ברוך הוא חושב שזה לא טוב ואני חושב שזה כן טוב, ולמה אתה מונע ממני את הדבר? אני יותר חכם מהקדוש ברוך הוא לדעת אם זה טוב לי או לא טוב לי? ואז אחרי חודש, חודש אחד נמצאנו את המקום הזה, 400 מטר, לא 80 מטר. מה הייתי עושה עם 80 מטר? כלום לא יכולנו לעשות ב-80 מטר. זה בקושי תפילות לעשות. והשם בראייה הגדולה שלו, בראייה מה שנקרא למרחוק, ראה וריחם עליי ונתן לי להבין, ילד, תירגע, אני יודע יותר טוב ממך מה טוב בשבילך. זה אדם צריך לבטל את דעתו. קורה גם במהלך החיים. אתה רוצה דבר מסוים ואתה רואה שקדוש ברוך הוא לא נותן לך אותו, תירגע מותק. אני מסתכל כמה השכל שלי קטן, באמת קטן. אני רואה דברים שפעם רציתי לעשות והקדוש ברוך הוא לא נתן לי, ואני מסתכל על זה היום, אני אומר, אם באמת הייתי מקבל את מה שרציתי לעשות אז, איפה הייתי היום בכלל? ואז אני מתחיל להבין כמה הקדוש ברוך הוא באמת, איך שהוא ניהל אותי, הוא ניהל אותי בצורה הכי טובה בשבילי. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו זה לטובה. זה חלק מהבוטח בהשם חסד יסובבנו. הבוטח בהשם חסד יסובבנו בזה שאתה יודע שמה שקורה איתך וסביבך, וגם אשתך, וגם אם היא צועקת עליך, וגם אם מכעיסה אותך, לטובה. למה לטובה? לעבוד לך למידות, לעשות אותך אדם טוב יותר. אני אגיד לכם את האמת, יש לי ימים קשים. קשים מבחינה הזאת של מה שנראה בעיניי קשים. ובאמת, אם זה שלום בית, יש ימים של שלום בית. זה הימים הכי קשים שלי. הכי קשים שלי. זה מתעסק, וזה עם אשתו, וזה עם אשתו, וזה רב איתה, וזה אמר לו, וזה... אתה אומר לעצמך כל היום, עשה לי כך, וזה עשה לי כך, וזה עשה לי כך, וזה... ולמה כשירדתי לא הורדתי סמסנדו, זה תעשה ו... ולמה לא אמרת לי? למה הוזזת לי את זה, ולמה עשית לי את זה, ולמה עשית לי את זה? ואתה שומע כל היום הכפשות אחד על השני, הכפשות על השני, ולך תנסה לסדר ביניהם. זה רק הקדוש ברוך הוא יכול לסדר ביניהם. זה רק ניסים ונפלאות, אי אפשר לסדר ביניהם. ברוך השם זה בסוף מסתדר. זה בדרך... אתם מכירים מצב שבא לך בן אדם, אומר, הרב, יש לנו בעיה. ככה, זה הוא עשה לי כך, ואני עושה כך, ואני אומר, מה אני יכול לעשות? זה לא מסתדר, זה לא מסתדר. תעזור לי, אדוני שלך, בבקשה, אני לא יודע מה לעשות. תעזור לי, תן לי חוכמה בעיני ודעת, ואז באמת. יוצאים, לא יודע איך קורה פתאום זה זורק רעיון, זה נותן רעיון, איך שלא הדברים מסתדרים, מתגלגלים. ואז מה אני אומר לעצמי? אדוני שלום, קשה לי. קשה לי. אתה מביא לי את זה, ואתה מביא לי את זה, ואתה מביא לי את הקושי הזה, ואתה מביא... יש ימים של קושי של כסף. להביא כל, תבינו את כלים. יש ניסיונות. מה זה ניסיונות, חביבי? אתה כל חודש הרבה צריך לה... חודש הזה 74 אלף שקל המשכורות, כן? מרדכי, 74? 76. 1,000 שקל משכורות. יש לך איזה סט, צ'ק בשבילנו הרבה הרי. מסביע לבד, יפה, הוא למד את השיטה. 76,000 שקל משכורות, תוסיף לזה זכירויות, פתאום אומרים לך, תשמע, אולי תסבסד גם את הטיול, עוד איזה 6,000 שקל על הדרך. וואי, וואי, וואי. איזה קל לדבר, נכון? מה זה קל לדבר? מה, רב, אולי תסבסד, אחי, מצב קשה, אולי תסבסד גם את הטיול. שהם לא יודעים מה יש לך על הגב, יעני, איזה חבילה אתה צריך לבוא כל חודש. יאללה. הרב, לא על הגב שלנו, על הגב של הקדוש ברוך הוא, אז אולי תלך אתה תביא את הכסף מהקדוש ברוך הוא, תדאג לזה שהוא ידאג לנו לכסף. כולם מפילים על הקדוש ברוך הוא.
ואז אתה אומר, ריבונו של עולם, ואז הניסיון האמיתי הוא, אתה יודע, האם באמת הקדוש ברוך הוא להאמין או לא להאמין? ואז הקדוש ברוך הוא שולח, תדעו לכם. הקדוש ברוך הוא שולח. אני לא יודע איך, אין לי מושג, אבל כל חודש בחודשו, כל חודש בחודשו, ניסים גלויים, גלויים או נסתרים, לפעמים זה נסתרים, לפעמים זה גלויים, אבל עובר החודש, אני תמיד יש לי יום הדין, כל חודש יש לי יום הדין. יש לי שני ימי הדין בחודש. בדרך כלל ערב יום הכיפורים, ערב ראש השנה זה כמו יום כיפור קטן, ככה אשכנזים נוהגים. אצלי יש יום כיפור קטן, כל ראשון לחודש, יום כיפור קטן, זה זכירות של המקום, וכל עשירי לחודש זה המשכורות של האברכים. יום הדין הגדול והנורא. שם צריך לחכות בחיליון עיניים. ועובר, ולא יודע, מורדכי אומר לי, צריך להביא ככה וככה וככה, וזה צריך להביא ככה וככה וככה, וברוך השם זה מצליח לעבור. לא יודע איך, לא יודע למה. אתן לכם עוד דוגמה, כל מה שהשם עושה זה לטובה. אבל תדעו לכם. סליחה, התחלתי במה שלא סיימתי. ואז אתה רואה שיש לך ניסיונות. אתה עובר ניסיונות. ניסיונות שהקדוש ברוך הוא מביא שלא קשורים אליי. לא קשורים אליי. דוגמה אני אתן לכם, מה שאמרתי לכם. שלום בית, חינוך ילדים, מריבות בין אנשי עסקים, מריבות בין אנשי עסקים, מריבות בין שכנים. ואתה כל היום שומע ושומע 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 ואתה אומר, ריבונו של עולם, די, תן לי שקט. תן לי ללמוד תורה. מה אדם רגיל אומר לעצמו? כפרת עוונות. כפרת עוונות. מגיע לי סבל, אני סובל, ואין מה לעשות, אני צריך לקבל גזירת הבורא באהבה. ברבי עקיבא אומר לך, זה לא נכון. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתך זה לטובה. אל תסתכל בצורה כזאת. מה זה לטובה? אני עכשיו לא רואה את זה. אבל יכול מאוד להיות שאם אני עכשיו בא ועוזר למישהו בחינוך הילדים, אני בעצם לומד גם חינוך ילדים כדי לעזור לילדים שלי. אם אני עוזר לזוג בשלום בית, יכול להיות שאני עכשיו עוזר לעצמי בשלום בית שלי בבית. יכול להיות שהאוכל שלי בשבת בא בגלל שעכשיו עזרתי לשלום בית בין איש לאשתו. מה אני מתכוון לומר? זוג, באים, יש להם בעיה. זאת אומרת, בעיה שהיא לא שלי, עכשיו נבחר להיות שלי, נכון? אתה מבין מה זה שבאים לך זוג שלום בית או בעלי? אתה ברוך השם טוב לך, חי לך בחיים, שר לך בבית, יושב ומנגן, נשיר ונרנן, מזמר ומבסוט, בא לך זוג, פתאום מעבירה בחדר נהייתה קודרת. זה כך וזה כך. או סכסוך. אתה בא לומד תורה, נהנה מרמיזים השכינה, פתאום מגיעים לך, שמע, הרב, יש לנו בעיה ותפתור לנו את הבעיה. פתאום נכנסה לך בעיה לחיים שלא קשורה אליך בכלל. מה אני קשור לעניין הזה? פתאום הצרה שלהם נהייתה הצרה שלי. ואז אתה בא ואומר, ריבונו של עולם, מה לי ולצרה הזאת? מה אני צריך את זה בחיים? אבל אם תעצור ותסתכל, יכול להיות שכל מה הפרנסה שבא לך השבוע זה בגלל שאתה לקחת ועזרת ליהודי אחד. יכול להיות שבזה בעצם הבאת אוכל לכל השבוע למשפחה שלך. ואם לא היה מגיע זה אחד ושלום היה לך את הקושי הזה, אז השם ריחם עליך ושלח אותם. לא הזיק לך ושלח אותם. הוא לא חיפש חס ושלום להקות אותך. הוא חיפש לרחם עליך והוא שלח לך את הדבר הזה. זה מה שאמר רבי עקיבא, כל מן דעביד רחמנא ליטב עביד. האמונה האמיתית של האדם מתגלית ברגע שאתה רואה את עצמך בקושי. ואתה מקבל את הדין באהבה ויודע שכל מה שהשם עושה לטובה. ואומר רבי נחמן מברסלב, זה לא רק שהאדם אומר כל מן דעביד רחמנא ליטב עביד, שזה טוב, זה גם יש לו סגולה להפך לך את זה לטוב. סיפרתי לכם מה קרה לנו פה עם 100,000 שקל. אני אספר עוד פעם, למי שלא שמע, נראה מה אני מתחזק בזה. תראה מה זה כשאדם מבין כל מן דעביד רחמנא ליטב עביד. יום אחד כשבנינו פה, בא אליי אברך צדיק, תרם 100,000 שקל. לא רציתי בהתחלה לקבל ממנו, אבל הוא לחץ, אמר, אם לא תיקח אני נותן למקום אחר. טוב. אמרתי חבל, שלא יהיה ביטול ברכה לבטלה, לקחנו, בנינו פה את כל מה שאתם רואים מול עיניכם, זה היה באותה תקופה שבנינו את החדר הזה. עברה שנה, לא יודע בדיוק כמה זמן, פתאום אבא שלו מתקשר אליי, אומר לי, מה עם ההלוואה של 100,000 שקל שהבן שלי נתן לך? הלוואה?
ומתי אני לוקח הלוואות? מה אני ולך? מה אתה מדבר שטויות? הוא נתן תרומה. מה פתאום תרומה? בקיצור התחיל. קשר לבן שלו אחרי זה, אומר הרב, שמע, אני רוצה את הכסף בחזרה. והבנתי שמסכן יש לו בעיה. כנראה אשתו לוחצת עליו, צועקת עליו. ואבא שלו כנראה שמע שהוא נתן את זה, גם התחיל לצעוק עליו. אבל יהודי בצרה, ככה הבנתי, שיהודי בצרה. באותו רגע אמרתי לו, באותו שיחת טלפון, אמרתי לו, אין בעיה, תן לי כמה ימים, אני מחזיר לך את הכסף. מחזיר לך את הכסף. אני זוכר, זה היה בדרך בנסיעה יום רביעי, מהשיעור בהרצליה, חזרה, 11 בלילה, זה היה בדרך הביתה. ככה אמרתי לו. ירדתי מהאוטו, ואני כולי ככה חושב על זה ואומר, למה? מה זה נפל עליי עכשיו? כאילו, מה? זה היה בדיוק תקופה שברוך השם שילמנו כבר את כל החובות, שילמנו את כל הדברים, סיימנו כבר את הבנייה, מתחילים עכשיו כולל, ועוד אברכים מקבלים, ואתה יודע, עכשיו אתה מביא עליך חוב עכשיו של 100,000 שקל? זה לא קל. חוץ ממה שצריך להביא חודש בחודשו. הגעתי הביתה, נרגעתי קצת, והבנתי שעשיתי טעות. טעות גדולה. באתי לקדוש ברוך הוא ואמרתי לו, למה? למה אמרו הגויים? מה הכוונה למה אמרו הגויים? יהודי בחיים שלו לא אומר למה. אין כזה דבר למה לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא עשה לך משהו, אתה אומר לו, למה? מה, אתה מבין יותר טוב ממנו, מה טוב בשבילך, מה לא טוב בשבילך? חזרתי בתשובה. כמו שיהודי חוזר בתשובה. דפקתי על הלב ואמרתי, חטאתי, אביתי, פשעתי לפניך. חטאתי לפניך ריבונו של עולם, שאמרתי למה על מה שעשית לי. באותו רגע זה היה נראה לי לא טוב, היה נראה לי שחור, שפתאום בא אחד חוטף לך, ואני אמרתי אני אחזיר לו את 100,000 שקל ואימה, אני לא יודע מה אני אעשה, אני אחזיר לו את 100,000 שקל. חזרתי בתשובה, התחזקתי כמו שאני עושה בשעת צרה, בביטחון באשר כל מה שהשם עושה לטובה, בעזרת השם הקדוש ברוך הוא גדול. ואז סיפרתי, שפכתי את ליבי בשיעור. איך אני, כשיש לי בעיה, יש אנשים שאומרים לי, מה אתה מכין, איך אתה מכין שיעור? אני מכין שיעור לפי מה שיש לי בלב. מה אני מרגיש שאני חלש? אני מדבר על זה, כדי להתחזק. גם לי מגיע להתחזק. אני מרגיש שאני חלש בביטחון, ואני כל הזמן חלש בביטחון. כי כל הזמן אני צריך כסף. וזה מתנה. זה מתנה שאני צריך כסף מהקדוש ברוך הוא כל הזמן, תדעו לכם. זה סימן שהשם אוהב אותי. לא שאני בא להתגאות בזה. אבל יש בן אדם, היום יהודי אמר לי, הרב, למה אני צריך כל חודש וחודשו להישען על הקדוש ברוך הוא? למה הקדוש ברוך הוא לא משחרר אותי? זה חודש, כך חופש, יש לך את העשירייה, 10,000 שקל בחודש, כך אותה מתחילת החודש. לא כל החודש תחפש כסף, כי הקדוש ברוך הוא אוהב אותך. הוא רוצה שכל יום תתפלל אליו, כל יום תישען עליו, כל יום תסתכל עליו. אני כל 10 לחודש, מה שאני אומר לכם, יום הדין, ויום וראשון לחודש, זה מכריח אותי להיות קרוב אליו, להיות קרוב, אני חייב להיות קרוב אליו. אני נותן כל יום שיעור קצר בחובת הלבבות. יום שלישי אני נותן פה יחסית ארוך, בכל שיעור אני מכניס קצת אמונה וביטחון בהשם. ויש תקופות שאתה יודע, אני מאז כבר, כמה שאתה יכול לדבר על אותו דבר, ביטחון, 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 ביטחון. אז אני מנסה לגוון קצת. ואז אני מתחיל לדבר על קצת שמחה, קצת ענווה, קצת כל מיני דברים, אתה יודע, צו השעה. ואז מה קורה? אחרי שבוע, אף אחד לא תורם. שבוע שלם, אין תרומות. ואז אני אומר, וואי, עוד פעם אני חייב לחזור לביטחון. כאילו הקדוש ברוך הוא תופס לי באוזן, אומר לי, חביבי, בוא, מוטה. תתחיל עוד פעם, אתה חייב להיות מחובר, אתה חייב להיות מחובר, חייב להיות מחובר. זה לא רעה, זה טובה. אני אמרתי לכם, יש לי פה כיס, זה הכיס של יביע עומר. אני כל יום צריך לחזור עם כיס, לפחות עם 3,000-4,000 שקל בכיס. כדי לגמור חודש בממוצע. 1,000 שקל זה יום מאוד מאוד לא טוב. אין מה לעשות, אתה חייב להביא מה שאתה מתחייב, מזכרות לאברכים, ברוך השם, הכל בזמן, בעולם. אני מבחינתי עברתי תמיד כסף בזמן. אז יש ימים, אתה חוזר הביתה, הכיס ריק. אתה מסתכל, 50 שקל. או ש-22 שקל תרמו לי איזה, אתה יודע. אין, זהו. ואז אתה אומר, ריבונו של עולם, טוב או לא טוב? מה אני עושה למחרת? מה אני עושה למחרת? הולך לעשות שנורר ברחוב? אין לי, אני לא יודע לעשות שנורר. אין לי ברירה. מה אני חייב לעשות? למחרת, להתחיל לפתוח בקדוש ברוך הוא. אז מחרת אני פותח את ספר חובת הלבבות, רבותיי, היום חובת הלבבות.
הבוטח בהשם, ומי שמשליך על השם יבוא על השם בחלקלו ויתן לו, וכל הזמן שיביתי השם נגדי תמיד, וכל מי שדבוק לקדוש ברוך הוא יקבל ממנו ויקבל ויקבל ויקבל. בסוף אני משתכנע, ואני אומר וואלה, אני בוטח, נפתח בהשם, אני אקבל. ואז ברוך השם פתאום, הנה סוף היום התחיל, חזר לקדמותו. זה הקדוש ברוך הוא תופס אותו באוזן. אל תיבהלו מזה שכל יום צריך להתפלל, לשמוע עם אדם, מרגיש שבונו של עולם, תשחרר אותי קצת. תן לי קצת שקט, מה אני צריך כל יום לפתוח, כל יום להישען עליך? תן לי מזכורת מסודרת, להיות רגוע. לא! מה אני ירד כל יום? למה ירד כל יום מן? ככה אומרים חז"ל, שכל יום ויום אדם ירגיש לישא עיניו לקדוש ברוך הוא, מחר יכול להיות שאין אוכל לילדים. לא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן. המן היה סגולה לפרנסה. צנצנת המן סגולה לפרנסה. פרשת המן סגולה לפרנסה. אנשים קוראים פרשת המן, אבל תסתכל מה יש בפרשת המן. כל סודות הפרנסה נמצאים בפרשת המן. כל סודות הפרנסה. אמרתי לכם, אם אני עכשיו הייתי זוכה בלוטו, אם הייתי זוכה בלוטו, לא שאני ממלא, אבל אם הקדוש ברוך הוא שולח לי עכשיו 2, 3, 4, 5 מיליון דולר, אז אחרי שבנינו אותי אביע עומר, כן? כי בנינו אביע עומר זה קודם, אחרי זה עוד 5 ככה, בצד, שיהיה ככה לשקט. אתם חושבים שאני מדבר איתכם על ביטחון עכשיו? מי יודע אם הייתי השם מרחם, הייתי מוסר שיעור? שולח רב אחר, קח לך 500 שקל, תן להם שיעור, תן לי עכשיו להתפנן, ללמוד עכשיו מסכת זאתי, מסכת זאתי. איך מה לך לעשות? אתה לא, מה, הנה, באים אליי עכשיו, מקשרים אליי. אפשר עוד שיעור פה, אפשר עוד שיעור שם. אני יודע את זה בעצמי, אני אומר את זה בעצמי. אני בוחן את עצמי כל הזמן. עכשיו צריך להביא גם אוכל הביתה. אין לי מקור פרנסה. מה אני מתפרנס? שיעורים, אוקיי, לא עושים איתי שכר וזבולון או דברים כאלה, זה הכל. אז אני צריך להביא אוכל הביתה. מקשרים אליי, אומרים לי, תשמע, אנחנו רוצים שיעור. כמה אתם, אני לא שואל בדרך כלל כמה משלמים, הם אומרים כמה משלמים. יש כאלה, אני משתדל מאוד לא להגיד כמה כסף אני לוקח. למה? זה גם ניסיון לא קל. זה ניסיון. אם אני אגיד להם למשל 500 שקל שיעור, יש כאלה לוקחים 1,000, 1,500. אני אגיד להם 500 שקל שיעור. יגידו לי, סליחה, אין לנו כסף. מצטערים, תודה רבה. זאת אומרת, אני בשביל כסף ביטלתי שיעור תורה בעם ישראל. נכון רבי משה? אתה יודע שמנעת ממני ניסיון גדול. צדיק, לא יודע. השיעור לרמת השרון, מסכן, נגמר להם הכסף. אני מבין אותו. נגמר להם הכסף, התקשר אליי, אמר, מבטלים את השיעור. מבטלים את השיעור, אין לנו כסף. אני לא התערבתי. אבל אם היה שואל אותי, הייתי בא גם בחינם. מה, אני אבטל שיעור תורה בגלל כסף? אני אבטל שיעור תורה בשביל כסף? אין להם כסף שלם. אז מה, לא מגיע להם ללמוד תורה? וכי הכסף של הקדוש ברוך הוא, הוא ביטל מעצמו. גם ככה קשה לי. מה זה, כל יום שתי שיעורים בערב? האברכים הולכים הביתה, אתה יודע, מתפננים. אני רק בשבע מתחיל את היום. זה שיעור פה, ובעיות של זה, בעיות של זה, עוד נושא אחרי זה לא עוד שיעור. בתשע, תשע וחצי מתחיל שיעור חדש, בעיר אחרת. זה לא קל. אבל אני אבוא עכשיו, בגלל שלא יביאו לי כסף, אני לא אבוא לשיעור? ייתכן כזה דבר הזה, אני שואל אתכם שאלה. וכי מי זה מפרנס אותי? מי נותן לי אוכל הביתה? הקדוש ברוך הוא. אני בגלל להגיד עכשיו, אה, לא נותן לי כסף, אני לא בא לשיעור. זאת אומרת, אפילו שלושה יהודים, אני בהרצליה, סיפרתי לכם. האמת שהדיסקים הגיעו גם להרצליה, אמרו לי, הרב, אתה עשה לנו פדיחה. יש לי בהרצליה שיעור, התחלתי אותו לפני, לא יודע, שש, שבע שנים. בהתחלה היום שלמים כהרב, תבוא להרצליה, אנחנו נותן לך כל שיעור. מגיע שיעור מלא, בן פורת יוסף. נותנים ככה כסף כל רבוע, לאט לאט, פתאום הגבי נעלם. נמצא בשיעור, לקראת סוף השיעור הוא בורח. ואני אמרתי, למה הוא נעלם? אין לו כסף לתת לי מסכן, אז הוא מתבייש ומני הוא נעלם. בסוף אמרתי לו, יא חביבי, אל תתפייש, אין לך, לא קרה כלום, מה קרה? בואו לומדים תורה. ואיזה קדוש ברוך הוא להיות ניסיון, יותר קשה. שזה ניסיון יותר קשה מכסף. לא באים לשיעור. שלושה אנשים היו לי בשיעור. אני נקרא אחרי שבזה נוסע להרצליה, שלושה אנשים באים לי לשיעור, ואחד, שיהיה בריא, מיד בתחילת לשיעור, נרדם. ורבי חנניה, זה משהו לא יאומן. רבי חנניה מאיר אותו, זה כאילו, אם אני עכשיו באמצע שיעור אומר, רבי חנניה מן הקשיא, הוא מתעורר. רבי חנניה מאיר אותו, מדהים. ואז אתה מסתכל על עצמך ואומר, ריבונו של עולם, אני בא וטורח ועמל דלק על חשבוני, הזמן שלי, הכל בשביל שלושה אנשים, שניים בעצם. לא, הוא בשביל הקדיש, הוא גם נחשב, בשביל הקדיש הוא נחשב. לא, אין קדיש בעצם, מה הקדיש? אבל הוא נמצא שם, אני יודע, שומע, מה לא שומע. ששני אנשים אני בא,
ואז אתה אומר, רגע, אלו הבנים של הקדוש ברוך הוא. פה נכנסת האמונה למבחן. האמונה שלך בקדוש ברוך הוא. אלו בנים של הקדוש ברוך הוא. הכסף והכבוד, זה לא פשוט. אני יוצא משיעור מפתח תקווה, מלא אנשים וכו'. פתאום אתה בא לשיעור שלושה אנשים, זה ניסיון של גם גאווה. אבל מה, זה מה שאני שווה פה, זה כל מה שאני שווה, שלושה אנשים באים לי פה. אז אתה מתחיל, אלו הבנים של הקדוש ברוך הוא. אתה לא מגיע לך כלום, הקדוש ברוך הוא נותן לך כל יום ויום. מי אמר שמגיע לך? כל יום ויום לא מגיע לך כלום, הקדוש ברוך הוא נותן לך. אז מה, אתה בא עכשיו לאחרים, לא כסף, לא כסף? מה רציתי לומר לכם? אז אני עכשיו מקשר עליי שיעור, אז זה גם חלק מהפרנסה שלי. אני חייב ללכת. אבל אם היה לי 3 מיליון דולר, מה הייתי אומר? היה לי ניסיון קשה. אני לא יודע, לא בטוח שהייתי אומר לא, אבל היה לי ניסיון הרבה יותר קשה. אני לא צריך את זה בכלל. אין לי שום צורך בזה, בשיעורים ולא בכלום. יש לי את מה שאני צריך. מה הקדוש ברוך הוא עושה? הוא אומר, אני לא אתן לך 2 מיליון. אני אשאיר אותך ככה, כמו שאתה, ואתה תצטרך ותלך להרביץ תורה בישראל. זה לטובתי או לרעתי? רק לטובה. לכן אדם לא יגיד לעצמו לפעמים, הפרנסה קשה והדוח הקשה וזה קשה וזה קשה וזה קשה. זה לא קשה, אנחנו פשוט לא רואים למה זה טוב. מה היה בסוף עם 100,000 שקל? אתם לא באמת איך לדעת או שכבר אתם יודעים? סיפרתי לכם את זה. אז סיפרתי את זה בשיעור. ברוך השם, יש הרבה אנשים צדיקים, שמעו, כאב להם את כאבי. אחד בא אליי, אמר לי, הרב, אני אתן לך, אתה לי 10,000 שקל. בא עוד אחד, 5,000 שקל. עוד אחד נתן, עוד 5,000 שקל. עוד 10,000 שקל. לא זוכר כמה אספנו שם, זה 60,000 שקל. טוב, אני כבר מיד קראתי לו, אמרתי לו, כך, מה שיש, כך, 40, 50, 60, קח את הכסף, אני, תשע, אני אביא לך. ואז בא אחד, גם כן היה איזה סיפור שאיך הגיעו אליו וזה, הרב שלו המתן לו הוראה, 120,000 שקל. הרב אמר, כתב צ'ק 120,000 שקל. 120,000 שקל, כמה יצא ביחד? 180,000 שקל חדש. אז הוא לקח לי 100, אבל הקדוש ברוך הוא בגלל המאה, בגלל שדיברתי על זה, הציבור איתו. עכשיו, אם לא הייתי מדבר על זה, כמו עכשיו, יש סיכוי שמישהו ייתן לי פה 10,000 שקל? אי אפשר לדעת. אי אפשר לדעת, הרי, אתה צודק. אבל בסטטיסטית, החוק. תשמע, יכול להיות, היו דברים מעולם. אבל לא, בשכל האנושי, בשכל האנושי, במיוחד שאחרי שיעור כזה, כולם אומרים, טוב, הרב בוטח בהשם, השם ישלח לו, מה צריך לעזור לו? טוב, אני לא מדבר על זה יותר מדי, אבל השם ישלח, תפתח את הארנק, השם ישלח. אבל הסטטיסטית זה רחוק. אבל אם הייתי מספר לכם, שמע, אני התחייבתי, אני חייב עכשיו לתת 100,000 שקל, אז כל אחד היה מוציא 100 שקל מהכיס, נותן. זאת אומרת שהצרה כביכול שנכנסתי אליה, שהקדוש ברוך הוא שם אותי בה, הייתה כדי להוציא עוד 80,000 שקל, וה80,000 שקל סובבנו עוד חודשיים. עוד אברכים הצליחו ללמוד תורה. אני בהתחלה חשבתי שזה לרעה, ושאלתי את הקדוש ברוך הוא, למה? למה? אבל הקדוש ברוך הוא אומר, נשמה טהורה, חכה בסבלנות, אני אוהב אותך. אני אוהב אותך, חכה, אתה תראה שזה טוב. עכשיו אתה לא מבין, אתה צר מוח. כמה דברים אני מסתכל על עצמי, פעם חשבתי ככה, השכל שלנו קטן, קטן, קטן מלהבין איך להניק את העולם. הקדוש ברוך הוא מניק את העולם כבר 5,700 שנה. 5,700 שנה. אף ילד לא נולד בצורה שהוא לא ילד. כולם נולדים אותו דבר, מוח זה מוח, עיניים זה עיניים וכו'. יש פגמים שהקדוש ברוך הוא שם בכוונה. אבל ראיתם פעם שמש יוצאת מהצד השני? אין טעויות אצל הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא כולו מדוקדק, אמת מוחלטת. רק אדם לפעמים בחיים שלו חושב שפה אצלי הקדוש ברוך הוא טעה. וזה מה שאומרים חז"ל, למה יאמרו הגויים? זה לא חז"ל, זה המפרשים. למה יאמרו הגויים? אין למה אצלנו בחיים. כי כל מה שהשם עושה זה לטובה. גם אם אדם לא מתחתן, תדעו לכם רבותיי, אני יודע שזה ניסיון קשה. אני יודע שזה ניסיון קשה. ויש פעמים אחד בא אליי, יש אחד מסכן. הרבה שנים לא התחתן. אני אומר לו, תשמע לשם, בוא פעם אחת תשמע אצלי שלום בית בבית, ואז תבין למה לא התחתנת. הוא אומר לי, מה הכוונה? הוא אומר, לא, יכול להיות שהיית אמור להתחתן. הוא חזר בתשובה. הוא אומר שהיו לו הרבה... רצו להתחתן איתו כשהוא היה לא דתי. חזר בתשובה, מאז לא הולך לו כלום. אף אחד לא רוצה אותו. לא יודע מה קרה שם, אף אחד לא רוצה אותו. בוא נשמה שלי, בוא תסתכל.
מה היה קורה אם היית מתחתן? יכול להיות שבאמת נגזרה עליך גזרה קשה, והיה צריך להתחתן עם אישה, שם הרחם הייתה עושה לו, אתה יודע, שלושה לורים פני גיהנום, מי זה אחד מהם? אחד שיש לו אישה רע. יכול להיות שהיית מאלה שזוכים לו לראות פני גיהנום, אבל פה היה לך גיהנום יופי יופי. היית מקבל פה את חריבי את הגיהנום, אז בא הקדוש ברוך הוא רחם עליך, אמר לך תחכה. אתה לא תקבל את העונש שלך, אז מה אתה מתלונן לקדוש ברוך הוא? אל תתלונן לקדוש ברוך הוא. כי השם עושה, וזה מה שרציתי באמת להתחיל עם זה, אבל נסחבנו למקומות אחרים. השבעה תנאים שאומר חובת הרבבות שאדם ידע אותם כדי להגיע לדרגה של בוטח בהשם. השבעה תנאים זה הרחמים, החמלה והאהבה. כי האדם שיודע בקדוש ברוך הוא שהוא מרחם וחומל עליו, יפתח בו ותנוח נפשו עליו בכל מה שיטריכם מענייניו. דהיינו, אדם היה יודע את הרחמים, את האהבה ואת החמלה. יש פה שלושה דברים, גם רחמים, שזה דבר אחד, גם אהבה וגם חמלה, שזה שלושה דברים אחרים, שכמה הקדוש ברוך הוא יש לו את זה כלפינו, היה נח נפשו, מבחינת בוטח ונח נפשו על הקדוש ברוך הוא, שמה שהוא עושה איתו זה לטובה. גם בלימוד התורה, הרבה פעמים אדם אומר, לא נפתח, המוח שלי לא פתוח בתורה, לא מצליח ללמוד תורה. אמרתי לכם דבר, אני חוזר עליו שוב, אני אומר את זה לעצמי. הרבה דברים אני תולה בגלל מידת, הרבה דברים קשים שקורים לאדם בחיים, או דברים לא טובים שלא קורים לאדם בחיים, בגלל מידת גאווה. הרבה הרבה בגלל מידת גאווה. איך זה קשור? אדם רוצה להיות חכם, רוצה להיות גאון בתורה. תורה גאונים, יש רב אחד, שמעתי אותו בדיסק, הבן אדם מחשב, בחור צעיר, צעיר. יש לו זיכרון, פונומנלי, אני לא אומר את זה, פונומנלי, לא יודע איך אומרים, מדהים. משהו מדהים. בן אדם, אני אומר, ריבונו של עולם, אני לומד מסכת פעם, פעמיים, שלוש, ולא מצליח תמיד לזכור את הדפים, הבן אדם שולף דפים כמו מכונת אוטוסטרדה. בזוהר הקדוש, בזה, והוא כל, הוא זוכר את הדף, את השורה, יאללה, שמה, מה, מאיפה זה הגיע לו? כן, בעל תשובה, משהו מדהים. מה, אני אומר, ריבונו של עולם. רגע, מה, לא מגיע לי איזה משהו קצת, תן לי גם איזה זיכרון כזה. זה לא משהו טבעי, זה לא משהו טבעי. זה משהו על טבעי, משהו לא נורמלי. גם בזמן הבאת שהוא 10 שנים בעל תשובה, 12 שנים. מה זה הדבר הזה? איך בתוך 10 שנים זוכר כל דפים, זוהר, שולחן ערוך, סימנים שולחן ערוך, דפים בגמרא, כל מקום השז. מתנה משמיים. מתנה מדהימה, כן? מתנה משמיים. ואז הרב אריה, אתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, לי לא מגיע איזה מתנה כזו? אתה יודע כמה קשה לזכור סוגיה, אתה לומד אותה, ועוד פעם לומד אותה. אנשים באים לרב, תגיד לי, איך יש לך זיכרון? אני, יש לי זיכרון. כל דבר צריך ללמוד עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. ואולי, כולי אי, ואולי, אולי לזכור משהו. איזה זיכרון? זה עמל ועמל ועמל וזה, לא יודע, נראה ככה, פטרח, מרביץ, זוהר, דווקא זה, דווקא זה, דווקא זה, דווקא, כמה פעמים למדת זוהר שלוקח את הדפים? כמה פעמים למדת שש שלוקח את הדפים? לא יודע, מתנה משמיים, אני אומר לו, בנו שלנו, לא מגיע לי מתנה. מה אתם אומרים? אני אעלה את התשובה. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, יגאל כהן, תקשיב, אם אתה תקבל מתנה ותזכור את כל הדפים, יכול מאוד להיות שאתה תתגאה. שאתה תתגאה. ואז אתה תחשוב את עצמך קצת, יעני מן דאמר, כאילו שאתה, ואם תתגאה חלילה, אין לך דבר שרוח ופסול בעיני הקדוש ברוך הוא יותר מגאווה. אז בא הקדוש ברוך הוא ואומר, כדי שלא תעלה גאווה על לבך, אני אשאיר אותך כמו שאתה, שתצטרך לעמול וללמוד עוד ועוד ועוד, רק בכדי שלא תעלה גאווה על לבך. שמע מינה, אתם יודעים מה לומד? בוא נעשה עכשיו קצת למדנות. שמע מינה, שאם הייתי עובד יותר על מידת הענווה, והייתי מראה לקדוש ברוך הוא, שגם אם אני אלמד פעם אחת אזכור הכל, אז, והייתי נשאר, והייתי לא מתגאה בליבי, אז הקדוש ברוך הוא היה נותן לי את המתנה הזו, כי הוא רוצה לתת לי טוב. רק אני, בגלל הפגמים שבי הוא לא נותן לי. זאת אומרת, שאם הייתי מתקן את מידת הענווה שבי, הקדוש ברוך הוא היה נותן לי זיכרון פונומנלי. היה נותן לי אותו. זאת אומרת ככה, אותו דבר גם לגבי כסף, תדעו לכם.
כל אחד ואחד מפה. הקדוש ברוך הוא רוצה, ולא רק רוצה, מייחל ומאוד מאוד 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 מייחל ורוצה לתת לכל אחד ואחד לפחות 10 מיליון דולר. לפחות. כל אחד ואחד מכם. הרב מרדכי, 10 מיליון דולר מזומן. למה? זה הסכום פחות או יותר שאתה מחתן את הילדים בשקט וחי לך בכולל עד 120, סוכר. 10 מיליון דולר. חומש ליבי העומר, ונשאר לך 8, 8 מיליון זה פחות או יותר מסודר. אז למה הוא לא נותן? למה הוא לא נותן? הוא רוצה, הוא אוהב, זה יקל לנו את החיים, אין ספק שזה יקל את החיים. הוא רוצה, כי הוא אוהב, והוא יכול. אז מה הבעיה? והוא אבא. למה הוא לא נותן, ריבונו של עולם? אתה אוהב אותי, אתה רוצה לעשות לי טוב, אז תעשה לי טוב, ואתה יכול לעשות לי טוב. מה התשובה? זה לא טוב. זה לא טוב. אתם יודעים למה זה לא טוב? הרב מרדכי. כי אם כל אחד ואחד מכם היה לו 10 מיליון דולר, לא הייתם באים לשיעור עכשיו. 100%. לא 100%, סליחה. יש פעולי צדיקים באמת שאני לא... אבל אחוז מאוד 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 נמוך מכם היה מגיע לשיעור עכשיו. אתה יודע למה? היית עסוק מדי. רק לחלק צ'קים לשנורים שיעמדו לך בדלת, לא היה לך זמן לנשום. היית עובר מבני ברק, היית עובר לגור ברמלה, לא יודע, באיזה מחור, או בג'ואר, בכפר קאסם, ששם לא יכירו אותך והיית זה. היה פה רוב השנורים שדופקים לך בדלת. אז מה הקדוש? באמת. אתה יודע מה יקרה איתך אם יהיה לך 10 מיליון דולר? אתה יודע איזה בגדים אתה תלבש? אתה יודע איזה בוסם אתה תשים? אתה יודע איזה מכונית אתה תיסע? אתה יודע כמה אתה תסתדר, רק בבית תסתדר, רק את הזמן שתבזבז על התספורת ועל התסרוקת ולסדר את זה ולסדר את זה ושהחליפה תהיה, אתה יודע איך קוראים לזה, נו, אני קורא את האלה מחוייתת. כן, החליפה של זה. בא הקדוש ברוך הוא אומר, נשמה, כמה אני אוהב אותך ככה, לא רוצה לקלקל אותך, לא רוצה לקלקל אותך, אז אני משאיר אותך ככה, שתרדוף אחרי הכסף. משמע קולנו, הרב מרדכי, היו מורידים דמעות עם 10 מיליון דולר, מישהו מוריד דמעות? איזה מוריד דמעות? הוא אומר, אנשים באים אליו כדי להוריד דמעות, הוא לא צריך להוריד דמעות. מה הבעיה? הכל שלך, חביבי, כל העולם הזה, אתה צריך את זה, יש לך את זה, יש לך את זה. רבנים כולם סביבך, כבוד הזה, צדיק, הצדיק, צדיק, צדיק. הכל זורם לך בחיים, מה יש לך לבכות בשמע קולנו? על מה יש לך להתפלל בשמע קולנו? אל תבואי אני רגל גאווה. אל תבואי אני רגל גאווה, אוי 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 אוי. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לך... לא הכל תלוי במזל. ישראל מעל המזל. במזלה נכון, אבל ישראל מעל המזל, הרב מרדכי. זה שיעור ראשון שלך. הרב מרדכי. ארוכה וגדולה כדי לבטל את בעל המזל. יפה, אבל אתה יכול. אז למה אתה מתפלל? למה אתה מתפלל? אני עם סטנדרט, לא... מה זה סטנדרט? שוטף. למה מתפלל אדם על פרנסה עם הכל במזל? שמע מנה שהתפילה יכולה להתעלות מעל המזל. זה יום יום, לא 10 מיליון. רגע, אז יעני, אתה אומר לא להתפלל על 10 מיליון? תפלל, נשמה, תפלל. תחמיד לי, אתה תעזוב את הבית דפוס, כבר היום אחד ראיתי אותך ב-11 בלילה עובד בבית דפוס, תתפלל, תקבל את ה-10 מיליון, תלך ללמוד בכולל. לא מזל. במזל נכון, אדם נולד במזל. אבל... אני יודע, נשמה, מה נראה לך, שאני לא יודע את הגמרא? אני יודע שזה גמרא, אני רק אומר לך, אדם נולד במזל, אבל יש לו כוח בתפילה. תשובה. עוד קשה. אתה תתחיל איתו עוד פעם עוד קשה. בגלל זה אתה עובד על 11 בלילה? תאמין בתפילה! קדוש ברוך הוא, מה זה מאוד קשה? יש משהו חושב לקדוש ברוך הוא? אתה יכול עכשיו בכוח התפילה שלך לשבר מערכות הטבע. לשדד מערכות הטבע. בשביל זה חז"ל נתנו לנו תפילה. למה נתנו לנו תפילה? אם הכל בידי המזל, בשביל מה להתפלל? כל תפילת 18, רפאנו, הכל במזל. מה התשובה? יש מזל, ודאי, אבל ישראל מעל המזל, יש לו כוח לשבר ולשדד מערכות הטבע. נסכם את הדברים, רבותי היקרים והמתוקים והצדיקים. תשמעו, רבותי היקרים, אני תמיד אומר את זה לעצמי, כמה זה נכון. אם אדם יש לו קושי בדבר מסוים, בפרנסה, תשבר את מידת הגאווה שלך בכסף, והקדוש ברוך הוא ייתן לך כסף כי לא תתגאה. אבל אדם, אתה רואה בחורים, בחור צעיר, הוא נוסע באוטו חדש, איפה יש לך כסף? הוא לקח את זה בליסינג, ליסינג. אין לו כסף על הנשמה, תפרן, רק שירו אותו עם אותו חדש. תאר לכם, אם היה לו כסף, מה היה קורה?
כל העולם שלו נוסע במרצדס חביבי כמו מטורף, נוסע סיבוב דאווין כזה, נוסע כל היום בשכונה, שירו אותו, שירו אותו, בא הקדוש ברוך הוא מתשאר עם האוטוביאנקי שלך, היה לי פעם אוטוביאנקי, אותו קטן כזה, ונכנס, היה לי מעבריר, לא היה לי מסגן, הייתי זז עם המעבריר, מרוב החום, הייתי זז איתו ככה כל הזמן. תשאר באוטוביאנקי שלך, תאמין לי, תהיה מבסוט מהחיים, תשאר קטן שיק, אל תתגאה בלבך. כל מה שהשם עושה איתנו, סוכר דבש לטובה. ברוכים תהיו להשם, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.